השמש הנעימה הזו שמכה בעינינו, ואנחנו רוצים באמת להיות קצת עם החדשות המקומיות. נאמר בוקר טוב לעופרה הלחמי מרדיו כל הנגב של מכללת ספיר. שלום שלום. מה שלומך הבוקר? בסדר גמור. תודה על האירוח הנעים. תודה לכם על הביקור. אנחנו רוצים באמת לשמוע כמה דברים שמעסיקים כאן את העיר מהבחירות, כי בכל הדרך לכאן אי אפשר היה להתחמק מהשלטים הענקים. אי אפשר להתחמק מהתפאורה הזאת, התפאורה הגדולה הזאת שיש. ויש לי את הכבוד פה בתור כתבת של רדיו כל הנגב וסטודנטית פה במכללת ספיר, במחלקת התקשורת. להציג בפניכם 4 כותרות. אנחנו, אם נספיק להציג באמת את כל 4 כותרות, הפיקנטורות המעניינות שקורות בסדרות בימים האלה, ובאמת הדבר הבולט העיקרי שאין אחד שלא נכנס לעיר ולא שם לב, התפאורה היפהפייה של השלטים וכל מה שמסביב שממלא את הבחירות המקומיות. אז מי המתמודדים? יש לנו את החלמה פרץ. אז יש לנו את החלמה פרץ, נכון. אז רגע, לפני שאנחנו נגיע למתמודדים, דיברנו על החלמה, הבנתי שהיא גם תרואיין פה בהמשך, אז יש כאן שוני. דיברתי אתמול עם מזכיר ועדת הבחירות, ויש כאן איזשהו שוני בבחירות שיש השנה לעומת בחירות קודמות. השוני העיקרי הוא בעיקר בגלל אלי מויאל לא מתמודד, הוא ראש העיר כרגע, הוא לא מתמודד. ראש העיר המיתולוגי, אפשר לומר. הוא ראש העיר ב10 שנים האחרונות, והוא סבור, ככה הוא אומר, הוא סבור ש10 שנים זו קדנציה מלאה, ואין שום סיבה שהוא לא יפרוש בשיא הזה. יש מי שיפרש את זה ככישלון, ויש מי שיפרש את זה כהרמת ידיים. כן, גם המצב הביטחוני לא בדיוק אפשר לו לעשות. שהוא רוצה להגיע לכנסת, נראה לי ש... רגע, ויש גם את העניין של התיקים, נכון? או שהם כבר נסגרו ואנחנו לא יודעים? בדרך כלל זה לא כזה מפריע. אנחנו רואים שזה לא כל כך מפריע. כן, וגם ככה, גם מהמתמודדים שאנחנו רואים. אז רגע, מערכת הבחירות היא פה סוערת, אתם מרגישים את זה קורה? שמערכת הבחירות פה עכשיו היא הרבה יותר מתונה מבשנים הקודמות. למה? מהסיבה, שוב, שאלי מויאל לא מתמודד ואין פה שום סיבה להשמצה. אין שום רצון להשמיץ את רשות העיר, כולם מתמודדים חדשים. רגע, אבל עופרה, זאת עיר נורא קטנה, 20,000 תושבים. בטח כולם מכירים את כולם. יכול להיות שהם רבים על הפלקטים, רק יושבים ביחד שותים קפה. רגע, כמה מועמדים יש אמרנו? יש 5 מועמדים. 5 מועמדים. 20,000 תושבים, וכולם מאוד מאוד פעילים, וגם יש סיבה. זאת אומרת, יש סיבה מאוד... חוץ מהמשרה המאוד שווה, הסיבה היא להקים פה משהו אחר. זאת אומרת, סדרות היא במצב מאוד מאוד בעייתי, וכולם עדים לזה, וזו גם הסיבה כנראה שאתם פה יושבים איתנו בסדרות ולא בדימונה. והבחירות שהולכות להיות, זה בחירות שבהחלט מעניינות, וכולם מאוד מעורבים. פייבוריט שלי, אני לא יכולה לספר, אבל אני יכולה לספר משהו מאוד מאוד מעניין. בוודאי עורכים כאן גם סקרים, לא? זהו, אף אחד לא רצה לקחת פה מעורבות, לקחת מועמד אחד משלו. זאת אומרת, גם אלי מויאל לא תומך באף מועמד מיוחד. אבל יש פה אבל גישות אחרות, כלומר, בין המועמדים יש מישהו שהוא בולט בגישה ואומר, אני הולך להפוך את שדרות העיר הייטק? יש את החלמה פרץ. החלמה פרץ זו האישה הראשונה שמתמודדת לראשות עיריית סדרות. זאת אומרת, זה משהו חדש, זה משהו שהוא לא רגיל. יש את ששון שרה. ששון שרה הוא בעל מכולת. זה מיוחד נורא. זה כן, זה באמת נכון. בואי אבל נמשיך הלאה, כי באמת זמננו מתקצר. אז אם אנחנו מדברים על מערכת הבחירות, אז כמובן אי אפשר מערכת בחירות בלי לדבר על החינוך. אז החינוך של סדרות הוא משהו שמתפתח עם הזמן. ואם אנחנו נעשה איזושהי השוואה של 5 שנים האחרונות, אז 18% הצלחה בבגרויות היו לפני 5 שנים, כיום זה עומד על 80%. זאת אומרת, על אף כל הקסאמים על אף כל הקסאמים. יש פה סוג של פרס שאני מבינה שאתם אמורים לקבל. יש מי שטוען, כן, שאנחנו מועמדים, מערכת החינוך מועמדת לקבל פרס חינוך, שזה נפלא, ואני חושבת שהיא ראויה לקבל... תחת קסאמים דווקא החינוך פורח, זה מעניין. גם בחינוך הפורמלי, עוד דבר קטן, קצה של דבר תני לנו. קצה של דבר. דבר נוסף זה יש את האינדי נגב. אינדי נגב זה פסטיבל יפהפה שהיה בשנה שעברה, התחיל במשהו מאוד מאוד קטן, יוזמה של 2 חבר'ה צעירים מקסימים, אחד מהם הוא סטודנט גם כן בספיר, ואותם 2 יש להם מגמה לעשות פסטיבל שהוא קצת מיוחד. קודם כל הוא בפריפריה, שהוא רחוק ממדינת התקשורת, למה שאנחנו אוהבים לכנות תל אביב, וכמובן שיש גם אמירה לאומנות שהיא כנה, אומנות שהיא עצמאית, שהיא לא מיינסטרימית. עופרה הלחמי. קצת שונה.
תודה רבה לך על העדכון הזה של החדשות סדרות. תגידו שלא מעניין פה. בטח שמעניין. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, ואחרינו אנחנו נהיה, איך לא, כבר שמעתם, עם החלמה פרץ, אחרי 100 וקצת ימי רגיעה, עד כמה